LMFAO. New album coming soon. Sorry for party rocking. Yeah, bitch. בתור זוכים מאוד קשה לנו להגיע למיצוי הפוטנציאל שנה אחרי שנה, אתה מבין? אתה רואה את זה, אתה יותר טוב מכולם, אתה אומר לעצמך, בשביל מה אני צריך את זה? אני כבר הוכחתי, אני לא ראוי לליגה הזאת, מה שנקרא. בדיוק, כל המבנה שלנו מרלון. אתה רואה בעצם את הדמיון בין הדגם שלנו והמבנה לראש המעוצב של חברנו אביב. ארי בריבוע הכי מגניב, הקרוסל סתם עושה כאב ראש. בואו למתקן של השישיסטים! In the club, party rock. Looking for your girl, she on the jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got some now. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock, rock. Nu, ya, ben, ma, putzit to sana. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow. Rock and roll, no halo. קוראים לו מלאכים א', אנחנו תורה ועבודה, לחלופין, אנחנו גם בנים וגם לומדים למתכונת בתנ"ך ביחד. היה ממש כיף. היה כיף? בואו אנחנו. עובדים מרקן, גדוד הנגב שליטה. נפל החמש! שלנו קוראים רובי קודקה, איזה משמעות נסתרת, אל תה... בהונגרית, מין קובייה באוויר שזזה לכל מיני כיוונים והחניכים בפנים מתבלבלים ונהנים בטירוף. על ארי בריבוע כבר שמעתם? בואו לנסות! חניכים, חניכים! על המובייל כבר ראיתם? בואו לנסות!